רחמי, מה שלומך? זה אביתר. אם אתה לא מזהה אותי, כבר עברו שנים מהפעם שעברה שראיתי אותך, אז אתה רואה, נהייתי זקן. סתם לא, רק עכשיו עוד לא התגלחתי לפני החג, אבל אמרתי נראה לך פה קצת את הבית כנסת, שתראה איך היא נראית, למרות שזה קצת חשוך עכשיו, אבל הנה, תסתכל. פה, שנייה, אני אסדר את זה. רגע. אוקיי. זה ההיכל שמה, כמו שאתה רואה. עכשיו כל זה כאן, זה הצד של אנשים. מקווה שאתה רואה את זה. אתה רואה? ככה. כל זה. זה שם, זה בחוץ. ופה יוצאים. ושם זה הסושיאל הול, איפה שאוכלים. כאן זה הטבע. הטבע היא פה באמצע. וזה הצד של הגברים, כמו שאתה רואה. נתקרב קצת, שתראה. כל זה הצד של הגברים. וכל זה. עד לשם, ספרים שם. וזה, עוד פעם ההיכל. והנה כאן זה הטבע. זה הטבע איפה שאני עומד. עכשיו אני אעשה הקלטה. אני אקליט משהו זה, אני מקווה שאתה יכול לראות את זה. אני אשלח לך את זה באימייל, אני מקווה שתוכל לראות את זה במחשב. יאללה. בואו נראה, שנייה, אני מסתבך פה עם הזה. רגע. אוקיי. אמוני, שמעתי שמעך, יראתי. אמוני, שמעתי ונרגזתי יום בו תפקדני. זחלתי וחלתי יום בו תדינני. הושפלתי ונבלתי, פן באפיך תמיתני, כי גדול יום אמוני. אמוני, מי לא ירא מיום דין הנורא, כי לך יתה גדולה וגבורה. באת דזקוקין דנורה, מי יעמוד בסוד אמוני. מלך יושב על כיסא דין, סביב
סביביו שרפים עומדים על מדין, כי כן דבר המלך לפני כל יוד רדת ודין, להגיד כי ישר עמוני. כמו שאתה שומע אני צרוד ומחר ראש השנה, אז אני מתארגן, אני אפסיק פה, ואני מקווה שאתה יכול לראות את האימייל הזה. רחמים, אני מתגעגע אליך, ותמסור דש חם חם לג'נט. ומה אני יכול להגיד לך? אני רק מאחל לך שנה טובה, חתימה טובה, שתהיה לך שנה בריאה, הכי חשוב, שתהיה בריא, שתהיה חזק, שהקדוש ברוך הוא יחזק אותך בזכות ספר התורה וההיכל, שהקדוש ברוך הוא יחזק אותך ויבריא אותך וייתן לך כוח להמשיך ולהישאר חזק ובריא. ואני מקווה מאוד שהשנה בעזרת השם אני אבוא לבקר אותך. וזהו, דש לג'נט ונדבר. שנה טובה, חג שמח, חתימה טובה. ביי ביי.